זה אלי. אלי בן 13, הוא נער מאוד לא אחראי, והוא לא מודע לכללי הרכיבה על אופניים חשמליים בכביש. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch. קודם כל, כפי שניתן לראות בסרטון, אלי לא חופש קסדה, והוא לא בודק את תקינות אופניו לפני הנסיעה. שנית, אלי לא אוחז בהגה, הוא נוסע במהירות של 40 קילומטר לשעה, והוא לא מרוכז בכביש. בנוסף לכך, אלי נוסע נגד כיוון התנועה, דבר האסור ומסוכן מאוד. אלי גם מרכיב את חברו, דבר נוסף שאסור על פי כללי הרכיבה. אלי גם לא נותן זכות קדימה להולכי רגל. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. כמו כן, אלי נוסע על המדרכה במהירות גבוהה מאוד, וכמעט דורס שני הולכי רגל. זה אורי. אורי בן 16, הוא נער אחראי מאוד, והוא מודע לכללי הרכיבה על אופניים חשמליים. ניתן לראות בסרטון שאורי חובש קסדה, בודק את תקינות אופניו, ויוצא לדרך בזהירות. כבר מיציאתו לדרך, ניתן לראות שהוא נוסע בזהירות רבה, ונצמד לצד הימני של הכביש עם כיוון התנועה. כמו כן, אורי מאותת עם גופו, וככה הנהגים האחרים יוכלו לדעת לאן הוא מתכוון לפנות.